ועליהם תאמר איש איש מבית ישראל ומן הגר אשר יגור בתוכם, אשר יעלה או לעוזבך, ואל פתח או אל מועד לא יביאנו לעשות אותו לאדוני, ונכרת האיש ההוא מעמיו. ואיש איש מבית ישראל ומן הגר הגר בתוכם אשר יאכל כל דם, ונתתי פניי בנפש האוכלת את הדם, והכרתי אותה מקרב עמה, כי נפש הבשר בדם היא, ואני נתתי לכם על המזבח לכפר על נפשותיכם, כי הדם הוא בנפש יכפר. על כן אמרתי לבני ישראל, כל נפש מכם לא תאכל דם, והגר הגר בתוככם לא יאכל דם. ואיש איש מבני ישראל ומן הגר הגר בתוכם אשר יצוד צד חיה או עוף אשר יאכל, ושפך את דמו וכיסהו באפר, כי נפש כל בשר דמו ונפשו הוא. ואומר לבני ישראל, דם כל בשר לא תאכלו, כי נפש כל בשר דמו היא, כל אוכלה ויכרת, וכל נפש אשר תאכל נבלה וטרפה באזרח ובגר, וכיבס בגדיו ורחץ במים וטמא עד ערב וטהר, ואם לא יכבס ובשרו לא ירחץ ונשא עוונו. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אני אדוני אלוהיכם, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, וחוקותיהם לא תלכו. את משפטיי תעשו ואת חוקותיי תשמרו ללכת בהם, אני אדוני אלוהיכם. ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, אני אדוני.